Мільйонка дуган продати. До походу. Йо, ну вони ж забухнули. חמש אנשים חיים. לא, הרגעו אותך? לא, אני לא רואה אף אחד מה. אני שומע עריות, ארבע אנשים חיים. מי שהוריד אותו הולך למות. אני רואה אותו. אני ועוד מישהו. אוף. וואה, 30 שניות לסגירה ויודעים איפה אני. זה רע. יש לי יתרון של קאבר קטן.